אריאל, אני תורן, אקפוץ לחיש מהמיטה, ארוץ עטוס אל הכיתה, אומר מחר, אומר מחר, לגינתי, לגינתי, הגיש אישי, הגיש אישי, לחיתתי, לחיתתי, אציף את כל המדפים, באלף פרחונים יפים. רן התורה, זה אני, רן התורה, אני, תלמיד אני ושמי הוא רן, שמך הוא רן, תלמיד אני ושמי הורן. אפקוד על כל הסרגילים, ישרו היטב את הטורים, כשהמתופף ייתן האות, הוריד לדום את הכיסאות, ירימו יד, ירימו יד, הספסלים, הספסלים, יצביעו לי, יצביעו לי, כחיילים, כחיילים, והמורה תאמר, רן, ייקח תמיד דוגמה מרן, רן התורה, זה אני, רן התורה, זה אני, תלמיד אני רן התורה, תלמיד אני ושמי הוא רן.